מחנכות ומחנכים, יש לכן השפעה עצומה על החינוך בישראל. אנו מזמינים אותך ואותך להגיש מועמדות לתוכנית חדשה ויוקרתית. ראשית, קהילות מחנכות בחינוך היסודי. מקום עם משמעות והשפעה על המערכת. מקום לקבל בו השראה. מקום שבו תוכלי לשתף בשאלות, התלבטויות, רעיונות ומחשבות. התוכנית היא דו-שנתית. היא כוללת מפגש עם מומחים מעוררי השראה, הרצאות, אירועי סי וסיורים מרתקים. רוצה להשפיע וגם לצמוח בעצמך? הצטרפי אלינו לראשית קהילות מחנכות. לחצי על הקישור מתחת לסרטון והגישי מועמדות. גם אתה יכול.